טוב, בתרגיל הזה יש לנו משולש ABC ו-KM הוא קטע אמצעים במשולש ABC. אז בואו נראה במהירות מה זה קטע אמצעים. קטע אמצעים יוצא מאמצע צלע אחת, K זה אמצע של AB, L אמצע צלע שנייה, M זה האמצע של AC. זה הכל, זה כבר קטע אמצעים, רק שיש לו שתי תכונות. ראשית, קודם כל שהוא מקביל לצלע השלישית, KM מקביל ל-BC, הוא מקביל, והוא גם שווה לו למחצית מהצלע הזו. אז KM שווה לחצי BC ומקביל אליה. עכשיו ניגש, נראה מה רוצים מאיתנו. רוצים שנוכיח ש-AD שווה ל-DN, כלומר שהנקודה D נמצאת באמצע AN. D היא אמצע AN. אז אני רוצה להראות לכם משהו. איך מוכיחים שקטע שישר הוא קטע אמצעים? או שהם מוכיחים שהוא יוצא מאמצע צלע אחת אל אמצע צלע שנייה הוא קטע אמצעים, או שמוכיחים שהוא יוצא מאמצע צלע אחת ומקביל לשלישית. כלומר, אנחנו לא יודעים אם הוא מגיע לאמצע הצלע השנייה, אבל אנחנו יודעים שהוא מקביל לשלישית. אם הוא יוצא מאמצע הצלע אחת ומקביל לשלישית, אז אנחנו יכולים להגיד בוודאות שהוא קטע אמצעים ולכן הוא חוצה את הצלע השנייה. עכשיו אני רוצה שתסתכלו למשולש ABN. תסתכלו למשולש ABN. אני יודע שהישר KD הוא יוצא מאמצע הצלע AB. למה? כי מהנתון ש-KM הוא קטע אמצעים, אני יודע ש-K זה אמצע של AB. אז כבר סיכמנו ש-KD יוצא מהאמצע של AB. עכשיו, אני הוכיח שהוא גם מקביל לצלע השלישית. BN זה הצלע השלישית, KD מקביל ל-BN. למה KD מקביל ל-BN? משום שנתנו לנו את הנתון הזה ש-KM הוא קטע אמצעים, אז KM מקביל ל-BC. אז הקטעים האלה זה מקביל לזה. והקטע הזה והקטע הזה, אלה קטעים קטנים מהקטעים הגדולים. אז אם זה מקביל לזה, אז זה וזה מקבילים, KD מקביל ל-BN, כי הם חלק משני ישרים מקבילים, כן? ישרים מקבילים הם מקבילים לכל האורך שלהם. כל נקודה ונקודה על קו מקביל, מקבילה לשנייה. זה לא משנה אם זה רק חלק מהישר. למשל, KD מקביל ל-NC, כן? כי כל זה מקביל לכל זה, אז גם זה מקביל לזה. בקיצור, KD מקביל ל-BN, וראינו שהוא יוצא מאמצע צלע אחת, ולכן KD הוא קטע אמצעים במשולש ABN, במשולש הזה. למה? הנימוק ישר היוצא מאמצע צלע אחת ומקביל לשלישית, הוא קטע אמצעים, או הוא חוצה את הצלע השנייה. אפשר לכתוב את המשפט ככה או ככה. אז אם KD הוכחנו שהוא קטע אמצעים, אז קטע אמצעים כמובן חוצה את הצלע השנייה, ולכן KD חוצה את AN, משמע ש-AD שווה ל-DN. כן? AD שווה ל-DN. יפה, זו הוכחה של א'. בואו נראה בבית מה נתון לנו. אנחנו יכולים להשתמש כמובן בתשובה של א' אם נרצה. אומרים לנו ש-E, העבירו פה DE, E זה אמצע של AM. וגם נתון לנו ש-AK מקביל ל-ED. בקיצור, E זה אמצע AM, והקו הזה ו-KB, ו-AK מקבילים. צריך להוכיח שהמרובע AMNK, המרובע הזה, הוא מקבילית. אז אני כבר אגיד לכם מראש מה אני הולך לעשות כדי שתבינו את התהליך. אני הולך להוכיח, יש כמה דרכים להוכיח שמרובע הוא מקבילית. במקרה הזה אני הולך להוכיח זוג אחד של צלעות נגדיות, גם שוות וגם מקבילות. אני הוכיח שהצלעות האלה AK ו-MN הן גם שוות וגם מקבילות. זו לזו. שוות ומקבילות. אם הוכחתי את זה, אז הוכחתי שהן מקבילית. במקבילית, אם הוכחנו על זוג אחד שהן גם שוות וגם מקבילות, אז זו מקבילית. עוד משפט, לרשום אותו בצד, לזכור בנושאים של מקבילית, מי שלא זוכר את המשפט הזה, לרשום את זה.
בואו נראה למה, נתחיל מזה, למה הם, ממה נתחיל? נתחיל עם למה הם מקבילות. נתון לנו ש-AK מקביל ל-ED. AK מקביל ל-ED. ושימו לב, ו-E זה אמצע של AM. עכשיו שימו לב, תעשו סוויץ' בעיניים, תמצמצו בעיניים ותסתכלו כרגע למשולש AKM. זה יהיה הצלע, ואני טוען ש-ED הוא קטע אמצעים במשולש הזה, משולש הקטן. שימו לב, תסתכלו כאילו זה הבסיס. כאילו זה הבסיס, כאילו אתם מסתכלים מפה, מהצד הזה, מלמעלה לפה. זה הבסיס, וזה אני טוען הוא קטע אמצעים. למה הוא קטע אמצעים? הוא יוצא מאמצע צלע אחת, הוא יוצא מאמצע של AM, כן, נתון לי, ומקביל לצלע השלישית. ישר היוצא מאמצע צלע אחת ומקביל לצלע השלישית הוא קטע אמצעים. או שאני אגיד משהו אחר, עוד פעם להסתכל למשולש הזה, E זה אמצע של AM, D הוכחנו קודם שהיא אמצע של זה, ואז יוצא מאמצע לאמצע. אבל אני מעדיף את הנתון הזה, ED מקביל ל-AK, ED מקביל ל-AK, הוא יוצא מ-E, אז ישר היוצא מאמצע צלע אחת ומקביל לצלע השלישית הוא קטע אמצעים במשולש. יפה, הוא קטע אמצעים. עכשיו מה זה אומר? זה אומר שהוא קטע אמצעים במשולש שווה למחצית, כן? שווה למחצית הצלע אליה הוא מקביל. כלומר, ED שווה לחצי AK. כן? אם AK הוא X, אז D שווה לחצי X. קטע אמצעים במשולש שווה למחצית הצלע אליה הוא מקביל. הצלע שהוא מקביל זה AK. AK נקרא לו X, ולכן D נקרא לו חצי X. עכשיו לנתון, לשלב הקריטי בשאלה, שימו לב, עכשיו להסתכל, תזכרו שזה מקביל לזה, גם נתון לנו, וגם הוא שווה לחצי ממנו, הוא שווה חצי X וזה X. תזכרו את זה, אנחנו נעבור לשלב המכריע בשאלה. נסתכל עכשיו על המשולש MAN, משולש הזה. מה אני יכול להגיד עליו? אני יכול להגיד על ED שהוא קטע אמצעים במשולש הזה. ולמה? תשימו לב, הוא יוצא מאמצע צלע אחת, עוד פעם E זה אמצע של AM, אל אמצע הצלע AN. זוכרים בסעיף א' הוכחנו ש-AD שווה ל-DN? AD שווה ל-DN. יוצא מאמצע הצלע אחת אל אמצע הצלע השנייה. אלה שתי הצלעות של המשולש שאנחנו מתבוננים בו. ED יוצא מאמצע הצלע אחת אל אמצע הצלע השנייה. מה זה אומר? הוא אומר שהוא קטע אמצעים במשולש MAN. משולש הזה. אם הוא קטע אמצעים, אז אני יודע עליו שני דברים. אני יודע קודם כל שהוא מקביל ל-MN, הוא מקביל לצלע השלישית, והוא גם שווה לחצי ממנה. אז זה שהוא שווה חצי ממנה, אנחנו יודעים שהוא חצי X. אז מה זה אומר על MN? שהיא X. אם DE זה X חלקי 2 והוא שווה לחצי מזה, אז זה X חלקי 2, זה צריך להיות X. אז MN זה X. וקודם קבענו ש-AK זה גם X. אז הוכחנו עכשיו AK שווה ל-MN שווה ל-X. אוקיי, מהחפיפה, מהמשולש הקודם שהסתכלנו, ראינו ש-ED שווה לחצי X, ומהמשולש הזה הראינו שזה קטע אמצעים, למדנו ש-MN שווה X, כי אם זה חצי X, זה צריך להיות X, ולכן MN שווה ל-AK. יפה, אז יש לנו זוג צלעות נגדיות שוות במרובה. שוות זה לא מספיק, צריך להוכיח שהן מקבילות. מקבילות, הוכחנו תוך כדי הסבר, הוכחנו את זה. בואו נראה. קודם הראינו ש-AK שווה מקביל ל-ED. AK מקביל ל-ED, כי ED הוא קטע אמצעים במשולש הזה. ועכשיו הראינו ש-D מקביל ל-MN, כי הוא קטע אמצעים במשולש הזה. אז אם הישר הזה מקביל לזה, והישר הזה מקביל לזה,
מה זה אומר על זה ועל זה? שהם מקבילים אחד לשני. אם שני ישרים מקבילים לישר שלישי, שני הישרים מקבילים ביניהם. אם זה מקביל לזה לחוד וזה מקביל לזה לחוד, אז זה וזה מקבילים. זהו. סך הכל הוכחנו שיש לנו פה זוג צלעות נגדיות, במרובה הזה, זוג צלעות נגדיות, גם שוות וגם מקבילות. X, חצי X, X. זה מקביל לזה, מקביל לזה, אלה זה וזה מקבילים. ואז הוכחנו שזו מקבילית. סעיף ג' אין לנו? אין. יופי. טוב, זה הכל. זה התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה שתרצו. כמו כן, אני יודע לכם אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת, כדי להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. אז תודה ולהתראות. ביי.